קוראים לי רמי, אני פעיל שלום הרבה שנים, הייתי בשלום עכשיו וכו', ובעיקר אני מתעסק במפגשים של יהודים וערבים, כולל גם פלסטינים מהשטחים. בשנים האחרונות בעיקר באיזה קבוצה שנפגשת סביב ואדי ערה, טבעון, האזור הזה. גילאים מגיל 20 ועד, אני בטח הייתי בין המבוגרים בשנות ה-60, מגוון גילים מאוד גדול, 90 פעם בחודש, לפעמים ב... אני מנהל קמפיינים, ואחד הקמפיינים שניהלתי זה למען השלום נטו, בשפה הרוסית דווקא. יש לי גם לקוח כרגע מוצא לשלום ולביטחון, שזה 1,000 קצינים שפועלים למען השלום. I like his ideas. I like... Injures for social change. Social change. Mm-hmm. I like football. I just joined the MePeace .org, right? Organization. Yes. I think about 4 days ago. Welcome. And I was invited by a good friend, Vora. She's supposed to come also. And I'm just sat down. It looks like the best table to sit in for now, because I'm organizing some events sometimes, and I definitely want to know more people. Anyway, odedim otcha, ohad. Catch up. It's Eldad. He works in internet. Ohad from Sarah. הרבה שנים עסקתי בחינוך. בפועל הדרכתי ילדים ואנשים בכלל. עכשיו אני יותר מדריך צוותים, זאת אומרת מדריך את המורים יותר, ויש לי גם כמה ככה חברות שלי שעושות כל מיני דברים. It's really tough. Western countries, it's very tough, and I had 2 babies when I came, so I was really busy with my own life. 2 years ago something happened that projected me right into the middle of Tokyo. כנראה שקצת שונים, כי מתקשרים שם המון. אז מהיום שחזרתי יש לי קשר, אני יכול להגיד שיש לי קשר, מישהו בירדן, מישהו בעיראק, מישהו עדיין לא מספיק כמו שאני רוצה. אבל זה בפירוש שונה ממה שאני עד היום. מבחינת כמות? מבחינת אינטנסיביות, לא, איכות כן. מבחינת אינטנסיביות, מבחינת זה שאני יכול להגיד, יש לי חבר או יש לי שיחות על... ומה שאני מחפש זה בעיקר פעילות לא בתחום הגרנדיוזי של בוא נעשה שלום, אלא בחיי היומיום. כן. אז זה שונה לגמרי במקום מה שציפיתי. הגעתי שם דרך איזשהו מישהו נתן את הכתובת, ואז הגעתי למיפיס. ופה קיבלתי באמת לפגוש אנשים כמוכם, לדבר. זהו. יש לנו לדסקס קצת את השאלות, אוקיי? אני אציג לכם את השאלות, ואפשר אחר כך, לא יודעת, דיון חופשי על כל השאלות, כל מה שבוחרים. No, I'm just I'm doing documentary films. Oh, documentary films. Yeah. So you don't mind the camera right in your face? No, I don't care. No. I make cameras. But that's it. I'm mainly here, like. Oh, that's great. So you're doing documentary films.